שלום לכולם, ותודה רבה על הדברים, ותודה רבה על ההזמנה. אני שמח מאוד להשתתף פה, ולהציג בפניכם את המחקר שלי מהתואר השני, שכפי ששמעתם, עסק בקהילה היהודית הקטנה שנותרה בלוב בשנות ה-50 וה-60, תחת השלטון הלובי עצמאי של המלך אידריס, מסוף שנת 1951 ועד לשנת 1967. את אחרוני היהודים נאלצו לעזוב את המדינה תוך זמן קצר, בעקבות פרעות אלימות שפרצו בעיר במפתיע, במקביל למלחמת ששת הימים, שהשנה אנחנו מציינים ליובל. יש... אתם רואים אותי? יותר טוב לך. כן, אולי נפתח טיפה. טוב, בואו נחכה שנייה. אוקיי, כן, אני חושב... אוקיי, נהדר. יופי, אז אני רוצה לציין רק כי מספר מועט של יהודים נשאר במדינה עד להפיכה הצבאית ב-69 של מועמר אל-קדאפי, שמיהר להעביר בשורה של צעדים וחוקים שבלוב החדשה תחת הנהגתו אין מקום לזרים וליהודים. אנחנו עוד נגיע לזה בסוף, אבל לציין כבר עכשיו שבפרעות ב-67 נרצחו 17 יהודים, ביניהם שתי משפחות שלמות שנרצחו על ידי קצין לובי. משפחת לוזון, ההורים וששת בניהם, הבת הייתה בערך דבש ולכן ניצלה, ושכנתה משפחת ברנס רקח, משפחת אחותו של סבי. בתמונה ניתן לראות את סבתי במרכז עם בני המשפחה שנרצחו, שלושה דורות, אמיליה ברנס, אחותו של סבא, שהייתה בת למעלה מ-85 שנים שנרצחה, ביתה פורטונה רקח וילדיה איזקו ולינה. כשחשבתי איך לבנות את ההרצאה, החלטתי לא לתת רשימה כרונולוגית של כל ההגבלות והאיסורים שהוטלו על היהודים בזה אחר זה, אלא במקום זאת החלטתי להתמקד בתיאור החיים והמאפיינים של אותה קהילה יהודית קטנה, כדי לתת לכם מושג על החיים שהגיעו לקיצם ב-67. בשנים 1949 עד 1951, לאחר הקמת מדינת ישראל ולפני קבלת העצמאות של לוב, התחולל גל עלייה גדול מלוב לישראל, שהקיף את חלקה הארי של הקהילה היהודית העתיקה והמשגשגת שהייתה במדינה, ומנתה בשיאה כ-38,000 יהודים. בין 4,000 ל-6,000 היהודים שנותרו בקהילה לאחר גל העלייה הגדול, אין בידינו מספר מדויק, נמנו ברובם על השכבות העמידות שלה, והתרכזו בעיקר בעיר טריפולי, העיר המרכזית של מחוז טריפוליטניה, שהייתה גם עיר הבירה. ויש לציין גם כי קהילה קטנה של כ-500 יהודים נשארה בבנגזי, העיר המרכזית של מחוז קירנייקה, אתם יכולים לראות מסומן במפה. עוד מתקופת ימי הביניים, טריפולי הייתה המרכז הכלכלי והפוליטי העיקרי של לוב. אך בימי הכיבוש האיטלקי, החל משנת 1911, היא עברה טרנספורמציה של ממש. היא הפכה מכפר דייגים טורקי, כפי שהיא תוארה לעתים בהתנשאות על ידי משקיפים אירופאים, לעיר קולוניאלית. האיטלקים לא הרסו את העיר הישנה, ועוד מדינה, שהייתה מוקפת חומות, אפשר לראות זה האזור המסומן באדום, אלא התחילו לבנות מחוץ על העיר חדשה ומודרנית בסגנון אירופאי. בתקופה העות'מאנית, לפני בוא האיטלקים, יהודי טריפולי היו מרוכזים ברובע היהודי המסורתי, החרה, כן, מכירים, בתוך תחומי העיר העתיקה. היו אמנם יהודים שגרו מחוץ לחרה, באזור של הנוצרים, אבל מדובר היה במיעוט, בדרך כלל של יהודים אירופאים. דבר זה החל להשתנות עם הגעתם של האיטלקים. יותר ויותר יהודים, בעיקר מהשכבות המבוססות, החלו לעזוב את החרה הצפופה, ועברו להתגורר ברבעים המודרניים של העיר החדשה, בבתים גדולים ומרווחים. אותם יהודים עמידים היו רובם ככולם סוחרים בעלי אמצעים שמילאו תפקיד חשוב בכלכלת המדינה. מבין הסוחרים היהודים היו אלה היהודים בעלי האזרחות האירופאית, כ-3% מיהודי העיר שהיו הבולטים ביותר, היות ואזרחותם הזרה וידיעת השפות שלהם אפשרה להם ליצור קשרים עם סוחרים מעבר לים, מבלי להתקל ממחיצות פוליטיות, כלכליות ותרבותיות. בקרב היהודים האירופאים, היהודים האיטלקים היוו את הרוב, דבר מתבקש לנוכח השלטון האיטלקי המתמשך במדינה, אך לצידם היו גם סוחרים יהודים בעלי אזרחות של ארצות אחרות מאירופה. כך מוכרים למשל יהודים שמוצא משפחתם מצרפת, כמו משפחתו של סבי, יהודים מהולנד, אגב משפחת ברנס,
יהודים מהולנד, כמו משפחת זוארץ, של השחקן גיא זוארץ, אם אתם מכירים, ויהודים מבריטניה. אציין כי אותם יהודים אירופאים לא היו נוף נדיר בעיר, שכן הייתה קיימת בטריפולי אוכלוסייה ים תיכונית מגוונת, ולא קטנה, שמורכבת ממלטזים, יוונים, איטלקים, צרפתים, טורקים ויהודים. אותם יהודים שנשארו בעיר בשנות ה-50 וה-60, ואגב, יש פה בקהל כאלה? אוקיי, אז אתם בטח מזהים את הרחובות שעכשיו אני הולך להציג. התרכזו בעיקר סביב שני הרחובות המרכזיים בעיר החדשה. קורסו ויטוריו אימנואלה, על שם המלך האיטלקי, רחוב בו רוב החנויות היו בבעלות של יהודים, שהפך, אותו קורסו ויטוריו אימנואלה, הפך לג'אדת איסטיקלל, סדרת העצמאות, כן? כשלו קיבלה עצמאות והתחיל שלטון מוסלמי במדינה, הם כמובן שינו את השמות משמות איטלקיים לשמות מוסלמים, ערבים, דבר מתבקש. אז קורסו ויטוריו אימנואלה הפך לג'אדת איסטיקלל, וקורסו סיציליה הפך לג'אדת עומר אל מוכתר, מפקד המאבק הלובי הסנוסי באיטלקים. אפשר לראות את שני הרחובות מסומנים. ואפשר לראות את רחוב ג'אדת איסטיקלל שמסתיים ב-Royal Palace, כן, בארמון המלך. אני אציין פה בסוגריים שהמשפחה שלנו, של סבתי ואימא שלי שנמצאת פה בקהל, הם היו גרים ליד הארמון. הסבתא תמיד מספרת על הארמון שהם היו רואים. יש לציין כי בתקופה הזו יהודים מעטים נשארו לגור בחרה, הרוב המוחלט של אלו שגרו בחרה עלה לארץ בגל העלייה הגדול של 49-51, ואת מקומם תפסו המוסלמים. מדובר אם כן בקהילה בורגנית עם סממנים אירופאים, קהילה של יהודים שהיו ברובם עמידים ומבוססים, ושכשהייתה להם את האופציה לעלות לישראל ב-49-51, הם בחרו להישאר מאחור, בטריפולי, בעיקר מסיבות כלכליות. הם כלל לא ישבו על המזוודות בציפייה לעזוב, כפי שניתן היה לחשוב, אלא להפך. הם השתייכו לשכבה צרה של בני האליטה הזרה והמוסלמית, שהסתובבו באותו מיליה חברתי, ונקשרו למקום בשל רכוש, נכסים ואינטרסים כלכליים. יש לציין כי היו מספר יהודים עשירים שהגיעו בגל העלייה הגדול לארץ, אך לנוכח המצב שהיה באותו זמן, כן, מדינת ישראל בימים הראשונים, הם החליטו לעשות אחורה פנה, ולא להשתקע. חייהם של אותם יהודים בעיר התאפיינו בסתירה מתמדת, ונראה שהם ניסו, בין אם שבמודע ובין אם שלא במודע, ללכת בין הטיפות. מצד אחד הם היו תושבי המקום. חלקם אף היו בנים למשפחות ותיקות במדינה שמילאו תפקידי מפתח בזירה הכלכלית. מצד שני, בהתנהגותם ובלבושם, הם הבהירו קבל עם ועדה שהם לא ערבים, כפי שניתן לראות בתמונות. בדומה לבני האליטה הזרה בעיר, הם ראו את מוקד הזהות שלהם באירופה, בעיקר באיטליה, ולא באפריקה או בעולם הערבי, ועל כן גם גינוני התרבות וסמלי הסטטוס החברתי שימצאו לעצמם היו מערביים. אפשר לראות את זה ממש בבירור בתמונה הזאת, בשתי התמונות. מבחינת הרגלי הבילוי והפנאי של אותם יהודים, כמו בערי חוף נוספות בצפון אפריקה, גם חוף הים של טריפולי, הלידו, כפי שהוא מכונה באיטלקית, היה מקום הבילוי המועדף במיוחד בחודשי הקיץ החמים. אפשר לראות למטה תמונה מהאלבום המשפחתי שלנו, את סבא וסבתא עם חברה טובה שלהם, בקבינה, בביתן הקטן שהיה להם בלידו. יהודים רבים נהגו לנסוע ללידו במכונית, אם הייתה להם כזו, או בקרוסה, עגלת הסוס, המונית הפופולרית בלוב באותה תקופה, ולזכור שם קבינות כאלה. בילויים נוספים שהיוו חלק מתרבות הפנאי בטריפולי היו הביקורים ומשחקי הקלפים והששבש בבתי הקפה, מרחב גברי מובהק באופן מסורתי. אחד הפופולריים שבהם היה בית הקפה בר גמברינוס בבעלות משפחת אוזן היהודית. אגב, אני אציין שבמסגרת המחקר שעשיתי ראיינתי הרבה מיוצאי הקהילה, גם בארץ וגם באיטליה, ברומא ובמילאנו, שם יש באמת ריכוז גדול של יהודים מלוב. וגם היה לי הזכות לפגוש את איבו אוזן, שהוא הבנים של מנהלי הגמברינוס, ואיבו נפטר לפני כמה חודשים. ובאמת אני הרגשתי, אם מדברים פה באמת על דור צעיר שחוקר, אני הרגשתי כשחקרתי שאני בעצם במרוץ נגד הזמן, כי האנשים באמת שחיו, כבר לאט לאט הולכים ונעלמים
לצערי, אני שמח שהייתה לי הזכות גם לתעד את סבתא, שהיום בת 90, ועוד רבים אחרים, ובאמת זה משהו שהוא כואב, אבל חשוב לעשות את זה, ואני שמח שבאמת ניתנה לי הזכות. אז לחזור לעניינים, תודה. נחזור לנושא שלנו, הבילויים בטריפולי, אז חוץ מבתי הקפה שהזכרתי וגם ברינוס, יש להזכיר את הביקורים בבתי הקולנוע המודרניים שנפתחו בעיר. חלקם היו בבעלות של יהודים, והם הקרינו בעיקר סרטים איטלקיים, אך גם צרפתיים והוליהודים, שהיו לרוב עם דיבוב או כתוביות באיטלקית. היו גם בתי קולנוע שהציגו סרטים בערבית, בעיקר Made in Egypt, באופן לא מפתיע. בתמונות שלפניכם אתם יכולים לראות מצד ימין את הקולנוע שהיה פתוח בימי הקיץ, ארנה ג'רדיניו, שהיה בבעלות משפחת ברדה היהודית, ומשמאל כרזות לסרטים בקולנוע אלהמברה. רואים? מי זה משפחת ברדה? יש פה משפחת ברדה? יפה. אז אתה, המשפחה שלך? זה ברדה אחרים, כן. זה גם אצלנו, אנחנו משפחת ברנס, ויש המון ברנסים, אז ככה זה. ניתן היה למצוא את היהודים בני המעמד הבינוני גבוה בטריפולי, גם במועדונים האקסקלוסיביים של האיטלקים שהיו בעיר, גם של האיטלקים וגם של הבריטים. אחד הבולטים במועדונים האלה היה צ'ירקולו איטליה, אתה מצלצל לכם מוכר, המועדון האיטלקי שהיה ממוקם מול הטיילת, מול הלונגו מארה. זה היה מועדון חברים יוקרתי שהציע לחבריו שלל פעילויות בתחומי הספורט, הלימודים והבידור. המועדון, אל צ'ירקולו איטליה, כשמו כן הוא, היה מיועד לאוכלוסייה איטלקית בעיר, אך היו חברים בו גם כמה יהודים עמידים ששלחו את ילדיהם לחוגים השונים שהתקיימו במועדון, ושפקדו אותו כשנערכו הופעות והצגות באיטלקית, וכן כשנחגגו בו חג המולד הנוצרי, וכן חגיגות השנה החדשה, קפודאנו, באיטלקית. בתי המלון שהיו ממוקמים על הטיילת היוו מוקדים נוספים שבהם נערכו מסיבות ואירועים חגיגיים, כשהזוהר מביניהם היה מלון הוודן, שהוקם ב-35, ותואר כיהלום של הארכיטקטורה האפריקאית המודרנית. כן, אולי אפשר לחלוק על זה, אבל בזמנו זה נחשב למשהו חדשני. במלון נערכו מסיבות קוקטייל, והיו בו אולם בידור מפואר, בו התקיימו נשפים שונים, כמו נשף השנה החדשה, מסיבות בשבת בערב, שהיו סיבה טובה לבילוי עד אחרי חצות, מסיבות תחפושות, וכן אירועים חגיגיים שונים, כמו חתונות של עשירים, וביניהם יהודים. לוודן הגיעו אמנים מפורסמים מאיטליה בתחום המוזיקה, התיאטרון והקולנוע, כדוגמת סופיה לורן, בתמונה משמאל, שלא השתנתה, כן, עברו, מה זה, 57 התמונה הזאת, כן, עברו קצת זמן, אבל היא נשארה, לדעתי, קצת אותו דבר. והזמרת יולה די פלמה, בתמונה מימין, ובני הסירון העליון הקפידו לא לפספס את ההופעות שלהם. במלון הייתה גם בריכת שחייה גדולה, והיא הייתה ביתו של הקזינו היחיד שהיה בעיר. כן, אנחנו מדברים על עיר מוסלמית, אבל עדיין תפקד שם קזינו. הבילוי הלילי בקזינו היה הבילוי המועדף על לא מעט יהודים שפקדו אותו בימי חול, כמו גם בשבתות ובחגים, ולרוב הפסידו בו כסף רב. כן, קזינו זה קזינו, לא משנה איפה. בילוי נוסף שיש להזכיר היה בילוי בבתי הבושת ובמועדוני הלילה. מדברי המרואיינים עלו שמות של שני מועדוני לילה מרכזיים, שהבולט מביניהם היה מועדון המוקמבו. אתם יכולים לראות את המודעות בתמונה שלפניכם. במועדונים הללו נערכו קברטים דלוקס, כפי שהגדירו המרואיינים, שכללו מופעי ריקוד וסטריפטיז של בחורות זרות. היהודים אם כן נהנו מחיים טובים וידעו עושר וסגסוג, חלקם יותר, חלקם פחות, ואלה גדלו במיוחד עם גילוי מרבצי הנפט העצומים במדינה בשלהי שנות ה-50. מי שזוכר אז, אני לא הייתי, אבל אולי חלקכם זוכרים, לוב הפכה בין לילה מאחת המדינות העניות ביותר בעולם לאחת מיצרניות ויצואניות הנפט המובילות והעשירות ביותר. דבר שהשפיע לטובה על הכלכלה הלובית. חברות זרות למשל התחילו להגיע ולהשקיע בלוב. וכמובן שזה גם השפיע לטובה על הסכם של היהודים. יהודים אמנם לא הורשו לעסוק באופן ישיר בתחום הנפט, אבל כל התעשיות הסובבות יהודים יכלו להשתלב. אך עם זאת, יש לציין, כפי שפרופסור רומני כבר הזכיר,
שלא הכל היה זוהר בתקופה הזאת. במהלך שנות ה-50 וה-60, בעיקר החל מההצטרפות של לוב לליגה הערבית בשנת 1953, וכתוצאה מהחרפת הסכסוך הישראלי-ערבי, ומההשפעה הולכת וגוברת של מצרים הנצריסטית השכנה, חלה התפתחות הדרגתית במדיניות של הממשל בכיוון יותר ויותר מקביל ורודפני כלפי היהודים. נחקקו חוקים המפלים לרעה את היהודים במישור הפוליטי והכלכלי, וגדלה העוינות בקרב ההמונים כלפי היהודים שנתפסו כזרים, עשירים וציונים. הם אמנם חיו במדינה מוסלמית עצמאית, אך רוב הזמן הם ניהלו את חייהם באיטלקית ולא בערבית, הקפידו כל העת לשמור על זהותם היהודית תוך מידה רבה של גמישות דתית, גם כאשר היהדות שלהם הביאה להם גזרות שונות, ושמרו על ריחוק מההמון המוסלמי שהיווה את רוב האוכלוסייה בלוב. בעיני המון זה, היהודים, בהזדהותם המובהקת עם התרבות והשפה האיטלקית, הפנו עורף לחברה הלאומית הלובית. יתרה מזאת, מעמדם הרם בכלכלה ובחברה עמד בסתירה מוחלטת למעמד הנחות שהיה צריך להיות להם כבני חסות, על אלדימה, הנתונים למרות השלטון המוסלמי. כך נאסר עליהם למשל ליצור כל קשר עם ישראל. מכתבים לבני משפחה בישראל עברו תמיד דרך צד שלישי באירופה, וגם לא הכילו הרבה מידע מאימת הצנזורה. חוגים הציוניים שפעלו בעיר, כמו מכבי ובן יהודה נסגרו, מונה לקהילה מפקח ערבי ממשלתי וכדומה. עם זאת יש להזכיר כי היו יהודים שבמהלך שנות ה-60 קיימו גיחות אסורות לישראל דרך איטליה במטרה לפגוש את בני משפחתם, איתם התרופף הקשר מאז עזיבתם לארץ, אבל זה היה כרוך בסיכון מסוים שכן היה מדובר בעבירה על החוק הלובי. בסוף. אוקיי. היהודים שנותרו בלוב לא נחשבו כלל לאזרחי המדינה. שימו לב למשל שבתעודת הזהות שניתנה להם סעיף האזרחות, ג'ינסיה בערבית, מחוק. לרובם לא הונפק דרכון לובי כשרצו לצאת מחוץ למדינה לחופשות באירופה, אלא ניתנה להם תעודת מסע זמנית, Temporary Travel Document, כפי שאתם יכולים לראות מימין. רק יהודים מעטים המקושרים לליטת השלטון הצליחו לקבל דרכון לובי, אבל גם עליו צוין כי מדובר ביהודים. שימו לב לאותיות י' ולמד בערבית בראש הדף, מסמלות את המילים יהודי לובי, יהודי ליבי בערבית. היהודים סבלו מחוסר צדק משווע, אך בתור בני עדת מיעוט קטנה וחסרת הנהגה אפקטיבית וייצוג בממשלה, לא היה ביכולתם לשנות את המצב. הכלכלה המשגשגת והתלות והאמון שלהם במלך גרמו להם לצפות בחוסר אונים במתרחש, לבלוע את הרוק, לנוכח ההתנכלויות שהם חוו מהסביבה, הקנטות מילוליות ברחוב ולעיתים גם גילוי אלימות פיזית ולקוות לטוב. הם חיו בתחושת פחד מתמידה והעדיפו בדרך כלל לא להגיב לפרובוקציות, חלקם אף האמין שמדובר בעוד גל שיחלוף, אבל הוא לא חלף. אקורד הסיום הצורם של הקהילה הגיע כאמור ביוני 1967 בעקבות מלחמת ששת הימים. אירוע זה חשף את היהודים שנותרו בלוב לפרעות אלימות בפעם השלישית תוך שני עשורים, הפרעות הקודמות התחוללו בשנים 45 ו-48 וגבו קורבנות רבים. עם הגעת הידיעות הראשונות ללוב על פרוץ המלחמה ב-5 ביוני ובאווירת שבוע ההזדהות עם הסוגיה הפלסטינית שהוכרז במדינה בין ה-5 ל-12 ביוני, כנופיות של ערבים החלו לרדוף יהודים תוך קריאות של סיסמאות כנגד ישראל, היהודים והאימפריאליזם. הממשלה הלובית אמנם הכריזה על מצב חירום והטילה עוצר, אך אלה לא מנעו פגיעה ביהודים, הן ברכוש, על הכוונת היו בתי כנסת וכן בתים וחנויות בבעלות יהודית, אך גם איטלקית, והן בנפש, נרצחו כאמור 17 יהודים, ביניהם שתי המשפחות לוזון וברנס רקח, משפחת אחותו של סבי. המצב בטריפולי היה כאוטי, והיהודים, שבמשך שנים היו חלק בלתי נפרד מהמרקם החברתי במדינה, נאלצו להסתתר. חלקם נותרו חבויים ומסוגרים בבתיהם או בבתים של שכנים ומכרים שנחלצו לעזרתם, גם לא יהודים. היתר מצאו מחסה בתחנות המשטרה ולאחר מכן רוכזו במחנה ג'ורג'י בפאתי העיר. יש לציין שבבנגזי המצב היה דומה. לבקשתו של לילו ארביב מנכבדי הקהילה, הסכימו השלטונות הלובים לאפשר ליהודים לעזוב את לוב לאיטליה עד להרגעת הרוחות, אך עד מהרה ההסכמה הפכה לצו. היהודים נאלצו לעזוב את המדינה כפליטים, בתנאים מגבילים הם הורשו לקחת עמם רק 20 לירות לוביות לאדם וציוד אישי, כשהם משאירים את ביתם ואת כל רכושם מאחור.
לסיכום, על אף ההגבלות וההתנכלויות שהיו מנת חלקם של היהודים בשני העשורים הראשונים לעצמאותה של לוב, הם המשיכו לחיות חיי נוחות אוססים שיפינו את השכבה הבורגנית המצומצמת בטריפולי. מקומות הבילוי והפנאי שלהם היו עבורם נקודות מפלט, מעניים של שפיות בתוך מציאות חברתית שהשתנתה לרעתם מרגע לרגע. הם נאבקו לקיים את זהותם המפוצלת, וזאת עד שהתנאים נהפכו לבלתי נסבלים והם נאלצו לעזוב. בבת אחת הם נאלצו לנטוש חיים שלמים ועשירים שהיו להם ולהתחיל מחדש כמאגרים במדינה חדשה. חלקם הגיעו לאיטליה, חלקם הגיעו לישראל כמו המשפחה שלי, והיו גם שהגיעו לארצות אחרות כמו ארצות הברית, צרפת ואנגליה. אני אסיים עם קטע קצר מתוכנית טלוויזיה ששודרה באיטליה, ובה עמוס גואטה מספר באופן מרתק על אותה תקופה של יוני-יולי 67, סרט הוא באיטלקית עם כתוביות בעברית. עמוס, כפי שבטח רובכם מכירים, הקים מפעל הנצחה ראוי לציון של הקהילה באינטרנט. אז אנחנו שנייה... הופה... La guerra dei sei giorni, 5-10 giugno 1967. Un conflitto che vede lo Stato di Israele vittorioso contro gli eserciti di Egitto, Siria e Giordania, ma che rompe gli equilibri di convivenza tra arabi ed ebrei. Anche in Libia inizia, dal giorno dello scoppio del conflitto, una vera e propria caccia all'uomo. Decine di ebrei vengono barbaramente uccisi, colpiti dall'odio religioso e razziale. Nel luglio del 1967, dopo essere rimasti nascosti per quasi un mese, il piccolo Amos e la sua famiglia, insieme ad altri 4.000 ebrei, provano a lasciare la città di Tripoli. Siamo entrati in questa agenzia con 4 vetrate sulla strada, molto grandi, per cui eravamo molto in vista. Questa nostra posizione improvvisamente esposta alla gente, all'arabo che camminava sul marciapiede, che vedeva in noi anche un potenziale obiettivo da sgozzare, ci metteva in una situazione di paura estrema, in attesa che un pullman ci portasse all'aeroporto. Ma quell'attesa non era un'attesa normale di un turista o di un viaggiatore, era un'attesa di un ebreo che stava fuggendo da un potenziale assassino, che l'avrebbe ammazzato. Poi, dopo una lunga attesa, è arrivata la notizia dello sblocco del nostro aereo e quindi saremmo dovuti essere imbarcati, però non c'erano posti. Ma proprio quando Amos e la sua famiglia stanno perdendo le speranze, accade l'impensabile. Il coraggio di una dipendente della compagnia di bandiera, responsabile delle partenze, segna il destino di Amos per sempre. Perché, da quello che ho capito, ha cambiato le carte dell'aereo ed è riuscita a far salire molta più gente di quella che era possibile far salire. Io devo dire grazie a questa persona perché ha salvato la mia vita e ne ha salvate tante altre, mettendo a repentaglio la sua. È un decollo di distacco dalla prova. Finalmente senti che sei salvo, tu e tutti i tuoi cari. E quello è un momento importante, è stato. תודה רבה על ההקשבה, ואם למישהו יש שאלות, אז באמת אפשר בה בהפסקה. בית הקברות. כן, האמת שבית הקברות בטריפולי, יכול להיות שפרופסור רומני ידע לענות יותר לגבי בית הקברות בטריפולי. בית הקברות בטריפולי. עכשיו, עכשיו.
בסדר. אוקיי, נענה את זה אחר כך. זה בסדר. אוקיי. אני מבקש...